שלום לאספנים התותחים! אנחנו כאן עם מוצרי מצ'אטקס, מוצרים ברמה הכי גבוהה שיש. בואו נפתח כמה מעטפות ונראה אילו שחקנים נפגוש הפעם. קלף ראשון, יוטו נגטומו מגלת אסריי. הסמל של אתלטיקו מדריד. רומן בורקי, שוערה של דורטמונד. וצינו מאינטר. דגבה מפריס סן ג'רמן. איקרדי מאינטר. מעטפה שנייה בדרך. זובר מאופנהיים. תומאס אמבולו משלקה. חזוס מרומא. סמואל אומטיטי מברצלונה. קרים בנזמה, חלוצה של ריאל מדריד. ועד כאן להיום חברים, המשיכו להתעדכן בעמודי הפייסבוק והאינסטגרם, כמובן לעקוב אחרי אתגר החודש ולזכות בפרסים שווים.